באים לתוכנית בנושא חיות, ואיתכם זיו רובינשטיין. שלום וברכה, אנחנו כאן בערוץ נשיונל גיאוגרפיק, אנחנו רצינו להציג בפניכם את החיות הנדירות של צפון רמת הגולן. אז פה משמאלנו נוכל לראות את האיגואנה המצויה שלנו, שימו לב, היא לא תוקפנית, אפשר לדטף אותה, בסדר, להיזהר. זה האוכל שהיא אוכלת, זה סיבים, אוקיי? ויש פה עוד כל מיני חיות שאנחנו יכולים להציג בפניכם, אבל רצינו לעבור לחלק הייחודי של התוכנית, וזה שתי חיות נדירות שנמצאו לאחרונה כאן באזור, אוקיי? אלה חיות שאנחנו לא מודעים כל כך מאיפה הם הגיעו ומה ההתחלה שלהם, אבל אנחנו יודעים שהן חיות נורא מסוכנות וצריך להיזהר מהן. אז עכשיו אנחנו נזרוק אליהם חבילת קבנוסים, אוקיי? בשר כביכול, ונראה איך הם יגיבו. אני מבקש כולם להתרחק.